אני יכולה להגיד עליי, שהטלפון שלי לא מפסיק לצלצל עד שעה אחד בלילה, שאימהות רק בוכות לי כל יום בטלפון. אני כל יום מוצאת את עצמי במקום אחר, ביטוח לאומי, הוצאות לפועל, משרד הרווחה. כל יום אני מוצאת את עצמי רבה עם מקום אחר, עם גוף אחר במדינה. לא יהיה בניינים נטושים ואנשים ללא קורת גג, נקודה. שמי אתי חן, כל החיים שלי עבדתי ופרנסתי את עצמי. אני גרה בירושלים, התחתנתי אחרי כמה שנים התגרשתי. והיה לי ילד קטן, בגיל 3, ושהלכתי לקבל את הזכויות שלי מהמדינה, כולם סגרו לי את הדלת, כי אם אחת דורית עם ילד אחת, אין לה זכויות במדינה הזאת. ובגלל זה יצאתי למאבק לדיור ציבורי. הנעד שלה, תעזור כבר! בזכות המעברה, הרבה אמהות חד-הוריות קיבלו את הזכויות שלהן. בהוצאה לפועל, בביטוח לאומי, במיוחד במשרד השיכון. יש משפחות שהיו גרים באוטו, יש לי משפחות שהיו גרים באוטובוס. ובזכות המאבק שלנו, אנשים גרים בבתים היום. שרף לי אלף דורות אנשים זרוקים ברחוב. לא יכולה לראות שלאנשים אין מה לאכול. אני באה מהמקום הזה שאני כפעילה חברתית נפלתי בקרשים. אם לא הייתי, אני לא יודעת איך אני שורדת. ברוך השם, היום אני על הרגליים. תודה לאל, היום יש לי איפה לישון, אבל הרבה אנשים אין להם בית, אין להם קורת גג. המעברה היא קבוצה שפועלת בשני תחומים. התחום הראשון הוא מאבק פוליטי וחברתי מול השרים ובכנסת להגדלת מלאי הדיור הציבורי כדי שלכל אדם יהיה קורת גג. התחום השני הוא בתחום של מרכז למיצוי זכויות, שבו אנחנו פועלים יחד עם הקליניקה המשפטית של האוניברסיטה העברית, למיצוי זכויות של מחוסרי דיור וזכויות בביטוח לאומי וביטול חובות בהוצאה לפועל. יש לנו הרבה הצלחות. הרבה אמהות חד-הוריות קיבלו דירות בזכותנו, ברוב שעזרנו להן. הרבה אמהות חד-הוריות, נגמר להן החובות, הם כבר לא חייבים הרבה כסף להוצאה לפועל, עיקולים, מקבלים את הזכויות שלהן, את הנכויות שלהן. בזכות המאבק שלנו. אני אתי חן, ממייסדות קבוצת המעברה. אני צריכה את התמיכה הכספית שלכם לעזור לי, ולעוד הרבה אמהות חד-הוריות. אחד, להמשיך להילחם בכנסת. שתיים, לעזור שלא יהיה פינויים. שלוש, לא יהיו ילדים ללא קורת גג. ללא תרומתכם, לא נוכל להמשיך בפעילות החשובה הזאת. תודה רבה.